לעלמא דעתי ישתלים באו. למה? בעולם הבא מה הוא יעשה? הוא ישתלם, יקבל את השכר. מה יטעמה משום דעלמא דעתי דקודשא ברכו אבה, שהקדוש ברוך הוא עכשיו ברא את העולם, ואחי תנין נאי עלמא לקבל עלמא דעתי. בעולם הזה הוא כנגד העולם הבא, ועל ידי שאתה מקיים את המצוות של הבורא בעולם הזה, אתה זוכה לעולם הבא. לא אבה אלא כפרוזדור לפני טרקלין. העולם הזה נקרא פרוזדור, שדרכו אתה עובר לטרקלין. וכת זכה הוא זכה בלידי זכה. מי שזוכה הוא למעשה, הוא זוכה לעצמו. אני קורא בתוך מדבש, כי למדנו שכל מה שהקדוש ברוך הוא משלם לאדם מאותו הטובות שזכה בהם, בעולם הבא הוא משתלם בהם ולא בעולם הזה. מהו הטעם? לפי שעולם הבא הוא עולמו של הקדוש ברוך הוא, לפי ששם עיקר השראת שכינתו. לכן למדנו במסכת אבות, העולם הזה כנגד העולם הבא אינו אלא כפרוזדור כלפי הטרקלין. שמעת מה כתוב כאן? לא כתוב כאן לפני, כתוב פרוזדור כלפי הטרקלין. לפי זה לפני? יפה מאוד, ככה הוא מפרש. ראינו כי כמו שהטרקלין הוא מקום ישיבת המלך, כך העולם הבא הוא מקום השראת השכינה. כשזוכה אותו הצדיק לקבל שכר מעשיו הטובים, משל הקדוש ברוך הוא זוכה. לכן אינו ראוי לקבל העולם הזה כלל, כי אם בעולם הבא שהוא עולמו אמיתי. לכן כתוב בהלכה, בגמרות, בכולם, היום לעשותם ומחר לקבל שכרם. אין, זה נקרא שכר לקבעי עלמא. אין שכר של מצוות בעולם הזה. כל השכר של המצוות זה עלמא לעולם הבא. אבל יש יוצא דופן. מה זה יוצא דופן? זה דברים שאתה אומר אותם כל בוקר. יש דברים שאתה זוכה לעולם הבא, בעולם הזה, וקרן הקיימת לו לעולם הבא. יפה מאוד, זה משנה מסכת פאה, יפה מאוד. ויש בני שכר שכותב שאתה לא מקבל שכר על המצווה, אבל אתה יכול לקבל שכר על שתי דברים במצווה. אחד, על מה שאתה מחמיר במצווה. זאת אומרת, מה זה נקרא חומרה? חומרה של מצווה זה נקרא אור מקיף. כמו שיש כוס, המים שנכנסים זה נקרא אור פנימי, מה שיוצא מהכוס זה נקרא אור מקיף. כשאדם עושה מצווה, אז זה נקרא אור פנימי, אין שכר. אבל החומרה זה אור מקיף, על הדבר הזה יש לאדם שכר. והדבר השני במצווה שאתה יכול לקבל שכר, זה נקרא לפום צער אגרא. כאילו אם אתה עכשיו מקיים את המצווה על ידי צער, אז על הצער שאתה מקיים, יש על מה, יש על זה שכר אפילו מתי? בעולם הזה. כאילו על המצווה עצמה אין לך שכר. אבל יש דברים שהם מה שהם או יוצא דופן, או דברים שהם מה שהם סביב. לדוגמה, הגמרא מביאה עכשיו דבר כזה.